הילד הקטן, יש לו הרבה דמיון, הוא מסוגל לקבל בתמימות את המדרשים. אז אם כתוב שבת פורשית את ידה, ואומר רש"י ניהלה יד ארוכה, הוא מאמין בזה, בתום לב. האיש המבוגר מדרד, זה לא בדיוק, זה משל, זה אלגוריה, זה פילוסופיה. קשה לו לקבל את הדברים. הבנתם? אז הילד הקטן, שלמד כבר בגיל קטן, גיל 3, כל העולם זה תורה. אחוז מזה הכל לבל עבור להם. זה קל לו. כשאתה בא לבן אדם בגיל 18, 20, 30, ואתה עכשיו מתחיל לשנות את כל הפוזה. שחור זה לבן, לבן זה שחור, טוב זה רע, רע זה טוב. אתה יוצא לו טרמינולוגיה שונה לחלוטין. תבינו עד כמה זה קשה. תבינו. לכן אמרתי לו, זה לקח לי הרבה שנים. הרבה שנים. של עמל והגיע. עמל והגיע. זה יצרו של אדם מתקבר אליו בכל יום. כל יום. שתי תפיסות, שתי ראיות שונות. שתי ראיות שונות. חושבים שרואים אותו דבר, אבל זה לא נכון. זה כמו הפילים של פעם, השחור זה לבן, ולבן זה שחור. זה מה שהוא מדביר כאן. להבין שכל הכוח זה רק התורה. אם אתה תנצח, זה לא המפקדים שלך, ולא הצבא שלך, ולא הצי השישי, ולא כלום. לא כלום. רק אתמול הוא ראה שהצבא לא שווה כלום. הוא עומד ונועם ככה בכנסת. רק אתמול בלילה פרסמו, תקשיבו טוב, הם ניסו להסתיר את זה. אבל זה הגיע ממקורות אמריקאים. איך זה שהם לא ידעו שיש משהו? אז תקשיבו, אתמול בלילה זה פורסם. היה חשדות. הייתה פעילות חורגת בזמן האחרון על יד הגדר בעזה. ואנשי שטח עוררו שהולך כאן משהו. מסתובבים כמדי הרבה ומתרגלים. אז אמרו, המומחים, הם כבר הרבה שנים מתרגלים התקפה. אז עוד פעם תרגיל. ותזכרו טוב, את זה אמרו בערב מלחמת יום כיפור. בערב יום כיפור כל אנשי השטח אמרו, הולכת להיות מלחמה. אבל אדון, אלוף, זעירה, ראש אמן, דבק בקונספט שלא תהיה מלחמה, נו באמת. אבל עובדה, כל הטנקים זה תרגיל. אותו דבר היה. בשעה 12 בלילה, בליל שמחת תורה, הייתה התייעצות חשובה בדרך הכי גבוה עם הרמטכ"ל. על הפעילות שנראית ביום הבא הם מוקרנים על יד הגדר. הגנרלים ביחד עם הרמטכ"ל. ושאלו אם צריך לעשות איזה אמצעי מניעה, כוננות או משהו, ולאחר דיון ארוך החליטו, זה רק תרגיל של החמאס, הם בכלל לא מתכוונים לחמה, בואו נלך הביתה לישון בשקט. והיה והיה בוקר, וראו שזה היה מחרית. הנה. לאדם מרחה לב, הוא מהשם מענה לשון, אומר הפסוק. אתה יכול לחשוב ככה וככה, מה אתה תוציא את המילה האחרונה, זה הוא קובר. ואתה אומר לחבר'ה, תשמע, תרגיל, הביתה, שון. זהו. אתה מספר לי צבא, מודיעין, דברים, שנה הם התכוננו לזה. ושנה, ידעו. ומקור מצרי הודיע לפני כמה ימים שהולך להיות משהו. וכל זה הגיע ממקורות זרים, לא הייתה להם ברירה לאתמול בלילה, להודות שנכון, ידעו. ידעו. בדיוק כמו אז. בא מרגל, לא סתם, החתן של נשיא מצרים, החתן שלו, ואמרתי, יהיה מלחמה מחר. ראש המוסד נסע מיוחד ללונדון לפגוש אותו. אמרו לה, סתם דיזאינפורמציה. לעשות גיוס עולה הרבה כסף. לא נעשה גיוס. רואים בעיניים, שומעים באוזניים, אבל המילה האחרונה שייכת לו, מה שאתה אומר. אתה חושב שאתה אומר מה שאתה חושב. אתה חושב שאתה אומר מה שאתה חושב. לא. לאדם מרחי לב, הוא מהשם מענה לשון. אם להגיד לגייס כוחות טיפשים, מה הבעיה לקחת עכשיו? בלילה,
אשים כאן 30 איש עם 0.5. השכיבו 200 מטר מהגדר, כל 500 מטר שמים בן אדם, שוכב באיקון עם 0.5. רק הורי הם באים לגדר עם הטרקטורים, קוצר את כולם. מה הבעיה? זה לא מצריך גיוס מילואים, זה לא מצריך תקציבים, לא כלום. למה רציתם את זה? ומה השם מענה לשון. ומה השם? אז תבין שהוא השולט, הוא, איך אומרים? הוא המילה האחרונה בשטח. לא אתה ולא הוא. אז אתה תעשה לנו נאום לאומה, לא עם חזק, צבא חזק, ועכשיו אנחנו כולם מאוחדים והכל הזמן. מה אתה? כלום. כל מה שדוד המלך הגיבור הגדול מדבר, אני תולעת ולא איש. כלום, הכל זהו. הכל זהו. ומכאן גם אותה חשיבות עצומה לכל מילה שאנחנו לומדים, ולהפך לכל מילה שאנחנו לא לומדים. אבל על הזמן הזה. אני חלתי עכשיו להגיד מילה של תורה, ואנחנו, עתידו לכם. כמול, ברבע ל-12 בלילה, קשר לי איזה תלמיד שלנו שעבר, שאשתו שמע עכשיו הרצאה של הרב מאיר אליהו, והיא בחרדות נוראיות, היא לא יכולה לישון, הוא אמר שהיא רע, והרבה יותר רע, והיא דברים נוראים והכל. אולי אני יכול קצת להרגיע אותה. בואו נראה מה נשתן שרוב הלילה. דבר איתה. אמרתי, תראי מה שהוא אומר, זה נכון. אני כבר אומר את זה הרבה זמן. אני לא שמעתי בדיוק מה הוא אומר, אבל זה ברור כשמש. ככה אנחנו מקובלים, אני חוזר על זה הרבה שנים. אין גאלתי אתכם אחרית כראשית, הגאולה עתידה תהיה כמו קודמת. זה כתוב בכל הספרים. ואנחנו מקובלים איש מאיש מרבי שואלים דיסקין, איש מאיש, שהגאולה העתידה תהיה שונה מהגאולות הקודמות, דומה אבל שונה. זאת אומרת שכל הצדיקים ינצלו. וכל הרשעים יושמדו, כמו שהיה בגאולת מצרים. בחושך מתו כל הרשעים, 80%, וחמושים עלו אחד מחמישה. אבל ההבדל מרבי שואלים, שבעתיד יהיה שונה. בעבר, הגמרא אומרת, בבא קמא בדיוצא לקי דפנה. אם יש שריפה בשדה, כל הקוצים נשרפים, אבל גם אם גודלים דברים פוזיטיביים טובים, בשדה גם מושמדים. בעתיד לא. אף אחד מהצדיקים לא יתפרק, גם לא אחד. אבל מה זה צדיק? אמר רבי שואלים. זה לא שקיים כל המצוות. הכל. לא. מי שמקבל על עצמו עול מלכות שמיים. ראשו מודה שאלוקים מנהיג את כל העולם. והוא ברמה עקרונית הוא שמר מצוות. אם זה עייף כאן, זה עייף שם, ברמה עקרונית. לא יקרה לו כלום. ככה הרגעתי את האישה. היא פחדה, אמרתי, לא, הפוך, אין לך מה לפחד. וכדי להראות שדברי אלוקים חיים, הנה עכשיו ראינו את זה, ראיתי לכם. כל היישובים ששומרים שבת, אף אחד לא נפגע. רואים את התמונות, אנשים שלחו לי תמונות, שמנסים להזיז את השער של יחיני, לא מצליחים, רואים שהוא נעול, לא הולכים למקום אחר. זה שער לא גבוה, תאמינו לי. זה עם כולם היו אנשי קומנדו, כל החמאס הרשעים האלה. לא באמת לא בעיה לבוא. גם ילד יכול לקפוץ אותה. אבל לא, כל המקומות. אפילו כשנכנסו בתוך עיר, בתוך אופקים, בחלק ההוא שלא שומרים שבת, הרגו 30 יהודים, רחמנא ליצלן, שם ייקום דמם. בחלק הזה, הם עמדו בסמוך. ששם אין תחבורה בשבת, לא נוסעים בשבת, ישבו והמשיכו לרקוד, לעשות את הכפות, ואף אחד לא ידע בכלל, אמר לך כאן שתי מטר מכאן. קדימה הוא נתן דוגמאות מציאותיות. למי שעוד יש לו פקפוק באמונה, הוא יכול לראות את זה במציאות. ככה ביישוב בשם שובה, שהוא בתוך כן הצרעות. וכדומה. עוד ראו את הדברים במציאות. כל כך הרבה קיבוצים, שני קיבוצים,
ששומרים שבת, השער הנעול, סעד ואלומים, לא נכנסו. בשאר הקיבוצים בסביבה עשו דברים נוראים. נוראים. פי עשר יותר גרוע מהנאצים. פי עשר. הכל כאן. הכל ללמוד מהתורה. לכן נכון שלא כולם יכולים ללמוד תורה, אבל אנחנו עושים נקודת האמונה. האמונה צריכה להיות שהכל זה התורה. אנחנו עוסקים כרגע בהבנה תיאורטית של מהות העולם. של מי מפרנס את מי. מי מביא את האור. שואלים אותי, אנשים, מה? והם צועקים את זה. אז חצי מהעם יעבוד, חצי מהעם ילך לעמוד במלחמה וחצי לא. נכון, אתם ממיתים את עצמכם באוהלה של תורה. אבל אף אחד עוד לא מת משם, אחד לא נהרג. שאלת השאלה. ואני שואל אותם, יהודי עונה בשאלה על שאלה, אתם שמעתם על 8200? הוא עובד אור. תגידו, מישהו פעם נהרג מ-8200? אף אחד. אפילו לא נשרט הנפצע. למה אתם לא צעקים ככה? אתם יושבים בבונקרים של 8200 ואנחנו רצים בשדה כמו ברווזים במטווח קוראים לזה. למה אתם לא שואלים? כי אתם מבינים ש-8200 מונע מכולם להרק. מספק אינפורמציה, לוחם בדיגיטל, לוחם בסייבר, לוחם בכל האמצעים הסופר מודרניים. זה אתם מבינים? אני חושב שתבין, תתעלה קצת הבנתכם. ותבינו את האבסטרקט האמיתי, ומי נותן לה 8200 כוח? באורייתא את בר יעלמא. התורה הקדושה. היא מרבה את הקדושה ואת הטוב ואת היופי. וכל האנרכיסטים שהולכים ועושים הפגנות, הם למעשה מפגינים נגד התורה, לא נגד ממשלה כזאת או איש כזה. זה שקר. הם רוצים לעקור את התורה. אז ברור שכמה זמן הקדוש ברוך הוא יכול לסבול דבר כזה. אז תבינו מי השם בהכל. אז למה אתה לא מזכיר את זה, אדון ראש ממשלה? אז זה אתה צריך להגיד. לפני מלחמה לא דיבר המלך. לפני מלחמה ניגש על הצבא הכהן ודיבר. ככה כתוב בתורה. הכהן דיבר אל העם שיוצאים למלחמה, דברי חיזוק של אמונה, של אמת, של קדושה וטהרה. לכן, כמו שאמר הרב רבי אלימלך, את העולם לא נצליח לתקן. אבל בואו נתקן את עצמנו. כל אחד וחברי ליבו. כל אחד מאיתנו. ואז, תדעו לכם, ברמה אמיתית זה מחזק את כולם. כי אנחנו באמת עם אחד. באמת עם אחד. כשנותנים זריקה ביד, זה חודר גם לרגל. כשנותנים כדור בפה, זה חודר גם לידיים. אז כמה שאנחנו נתחזק יותר, באמת של התורה שאנחנו לומדים, בעוצמה שבה, ובייחוד בזמן צרה, ובייחוד בזמן מלחמה. כי כמו שראינו, מלחמה פרושו בשמיים יש מלאכים שנלחמים. אין הקדוש הוא נפרע מאומה, אלא אם כן מסר של התחילה. בשמיים יש כרגע מלחמה. מלחמה קשה. בין החמאס, שהם אנשים מאוד דתיים, בזמן הפוגרום שהם עשו, השחיטה שהם עשו, הלכו מנהיגי החמאס במסגד והתפללו שזה יצליח. אבל זה הכל מכוחות של סתרה אחר. ואנחנו נמצאים בצד של הקדושה, שאנחנו לומדים כאן תורה, מתפללים, מתקנים את המידות, עושים חסד, אנחנו מגבירים את הכוחות של הימין, זה נקרא ימין, השם עושה חיל, על הכוחות של השמאל, של זה נקרא כוחות של סתרה אחר. זאת מלחמה מאוד קשה.
לכן כל יהודי שאפשר קצת לקרב אותו, מצילים לו את החיים בזה ובבא. מצילים לו. וכמובן, מצטרף לכוחות של הקדושה אפילו במשהו. אומר המדרש, כותב רב חיים, למדך שבדברי תורה יוצאים חיים לעולם, וגם לבנות הנהרסות בתיקונים גדולים לקשר ולייחד ולהשלים העליונים התחתונים. כל הקלקולים שנעשים בעולמות הרוחניים על ידי הרע, על ידי התורה אתה מתקן אותם. אתה מתקן. כמו שאנטיביוטיקה הורגת חיידקים פיזיים, ובכך אתה מביא את האדם חזרה להיות בריא, אנטיביוטיקה, אנטי חיים, זורק חיידקים, ככה גם התורה הקדושה, היא הורגת את כל החיידקים של הטומאה, ומתקנת את העולמות, לבנות הנהרסות בתיקונים גדולים, לקשר ולייחד ולהשלים עליונים ותחתונים. כמאמרם בסנהדרין, דף צדיק תת עמוד ב', אמר רבי אלעזר, כל העוסק בתורה לשמה, כאילו הוא עושה שלום בפמליה של מעלה, פמליה של מטה. שנאמר בישעיה כף זין, או יחזק במעוזי יעשה שלום. רב אמר, כאילו בנה פלטרין של מעלה ופלטרין של מטה, שנאמר, ועשים דבריי בפיך לנטוע שמיים ולסוד ארץ. הבאתם. ובמדרש חזית על הפסוק של שיר השירים שוקב עמודי 6, אלו תלמידי חכמים, למה נמשלו לעמודים שהם עמודי העולם? שנאמר בירמיה למד ג' אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ שמתי. נחדיר בקרבנו, בקרבנו. אי אפשר להגיד את זה לזולתנו. כי כולכם רואים כמה זמן לוקח להחדיר טיפה אחת של אמונה ללב. כמה זמן לוקח להוציא החוצה טיפה אחת של כפירה שקיבלנו ממנה אלפים ומיליונים מהטיפות המרעילות. אלו תלמידי חכמים שהם עמודים של עולם. כל אחד מאיתנו הוא עמוד. כל אחד שמאמין בתורה, הוא עמוד. כל אחד שעוזר ומסייע ללימוד התורה, העורף הלוגיסטי, יש לו חלק בתורה. הוא ינצל, והוא ינצל מכל הצרות, מכל הצרות שמחכות והן נוראיות, אני אומר לכם. אמרתי למה שמר לך, רב אליהו, זה יהיה. הגיעו בנים עד משבר, אומר הנביא. משבר זה הכיסא שאישה יושבת עליו מתי שצריכה ללדת. השם של הכיסא זה משבר. וכוח ללדה עין. הגאולה צריכה לבוא. עוד מילה שלומדים, עוד תפילה שאומרים. זה נשק, זה כדורים. כדורים לשית רק בעיניים. יהיה השם עמנו. כאשר היה עם אבותינו, אל יעזבנו ואל יתשנו, ויקרב ממש ממש גאולתנו. אמן.